כולם פה מראש העין? לא. לא, את עושה לא כאילו... גדרה. אה? גדרה. גדרה? עכשיו אמרתי קאה. גדרה זה קרוב, לא? לא רחוק. 40 דקות. איך? 40 דקות. 40 דקות, אוי, סופרת, יופי, זוכרת. אחלה גדרה, גדרה זה הייתי שם כמה פעמים, שם אנשים יושבים טוב. אה? הייתי בהופעה שלי. היית בהופעה שלי? אוקיי, בת שוב. אוקיי, כי בגדרה יושבים טוב, באים שוב. אחלה גדרה. איזה חמודה. התימני, אה? אתה אמור לגור בראש העין, מה אתה עושה בגדרה? עם כל הקהילה. באתי עם אמא של עדן, עדן. את אמא של עדן? אה, אמא של עדן פה? אה, עדן חבר שלי, טוב. זהו, זהו, שתדעו רק. הייתי מופיע איתי פעם, היה עושה סטנדאפ. הוא הפסיק. כי הוא הבין שזה פסיכופטים עושים סטנדאפ. הוא לא פסיכופט, הוא היום בהייטק. בסדר? הוא מאוד מוכשר, עדן. אני יודעת. אני יודעת. מלא צניעות אצלכם במשפחה. חמוד עדן, חבר טוב שלי. אז את מגדרה ואת יש לך 4 חדרים והתגרשת? כן. היה לך בית גדול? היה לך וילה, התגרשת, ואת עם 4 חדרים. ואיפה הוא מאמלס? הומלס כאילו, למי שלא... יש גם קהל לא מהחוץ, צריך לפעמים מקפית. אם אתה קנה לך דירה, בניין מולך. הוא קנה בניין, דירה מולך? למה? הוא אוהב עד היום. מה? הוא אוהב עד היום. הוא אוהב עד היום? אז למה אתם לא חוזרים? יש משהו יותר מעניין. מה יש לך? יש לך משהו יותר מעליב? יותר מעניין. יותר מעניין? היום? הוא פה? כאילו שאנחנו פוגעים בו ככה, בלי רגש. איפה הוא בצד? משהו זונה. מה זה משהו יותר מעניין? מה יש לך? לא כדאי לך לשמוע. לא כדאי לי לשמוע? אבל אני מעוניין. לא, הכל טוב, חבר'ה, יש לנו זמן, אנחנו פה, יש מלחמה בחוץ. אנחנו לא יודעים מתי זה ייגמר. פוליטיקאים רבים עם עצמם שם, אתה לא יודע מי נגד מי. או כיף. אבל הטלגרם אין כלום איכותי. מרמור רגיל. החיים של היום יום, לא הפסיכופטים שם. אני עוזב את הממשלה. תעזוב, לא, בבקשה, תשאר. נשמע, עד עכשיו תפקדתם כולכם, יופי. טוב, אז פגשתי מישהו, הוא אומר לי, לא, שראש אמ"ן נתן לי פרס? מי ישמע מי נתן לך פרס, הגאון הזה. תגיד לי, תגיד לי כל הכבוד. לא כל הכבוד, הוא לא אמור לתת לך פרס. כנראה נתן לך פרס, אתה לא טוב. מה שמך? אביבה. אביבה? היא לא פשוטה בכלל, אביבה. חכה בבית. אה? חכה בבית. חכה בבית? מה זאת אומרת, הוא בעונש? אה? אתה רואה? למה אתה בפרק ב'? למה אתה בפרק ב'? למה? מה? אתה בעז, החברים צחוקים, לא הבנת שלא טוב זוגיות? אני יודע איך הגעתי אליך, אני אחזור אליך כל הזמן. אתה חשוב לי. מבין? אביבה לא אכפת לה, אביבה מחליפה אותה כמו גרביים נראה לי. ואני משהו יותר טוב, צא, צא, צא. מוציאה אותה. אה, מה לא? 17 שנה גרושה, הייתי רק עם שניים. אתה עצמת להתגרש, בת כמה? את אביבה, את... 64. איך? 64. 64? וואו, את כאילו חוגגת החיים, אה? יש פה אנשים בני 30 גמורים. אסור לך לדבר, נכון. אני פה בשבילך, אל תדע. אה, לא יעזור לי? אני אעזור לך, אני אפריד ביניכם. הופעה שעבר את זה, זה כבר הופעה השנייה שלכם ש... לא הצלחתי, אני רואה את זה ככישלון אישי. למה אתה 20 שנה? מה אתה רוצה, מה... להביא לך פסיכולוג? מה להביא לך? מי זה? מי 20 שנה? הוא, מה? את מצביעה עליו? הוא, גם את! מה זה היה? מי 20 שנה? או! את גם איתו! אתם שניכם חוגגים. למה אמרת רק הוא? אני אסור לי להשתתף. אז כמה זמן אתם ביחד של ככה קרובים? חצי שנה? מזל טוב, דרך אגב, ל-20 שנה. יפה, זה יפה, אני אוהב שהם להם ב-20 שנה, כי זה יום אחרון שלהם ביחד. כמה זמן? חצי שנה? אה, בגלל זה לא נותן להם, מה אתם צוחקים אותה?
תראו אותו 20 שנה יושב שם בקצה. אפילו דחפו אותו, זה כיסא של בן אדם אחד, דחפו אותו, יושב שם ככה. מי 20 שנה? או 20 שנה? או הקורבן, זה הקורבן. חמוד אתה. מה אתה חושב שאני זה, אתה צריך להביא את הילד, אל תפיל עליי את האחריות עכשיו. צריך עוד ילד מסתובב בעולם. חמוד, יש לך איזה ילד ראשון? מי? לא יודע, אני שואל, אתה מה זה, מה יש לכם? אתם שואלים אותי כאן, מחזיר לי שאלות. אתה יכול לדבר, אחי, הכל טוב. אתה אומר לי בוא לשאול אצלי, אתה מפחד, אבל איך אני שואל אצלך? שואל איתו בחדר, יש לי מיטת קומותיים. פעם שעברה הייתה מסמרה הערב. היום לא מסכימה לך לדבר? אני לא מדבר יותר. מה זה לא מסכים לך לדבר? אתה בן אדם, מה שאתה מדבר איתי? תראה איזה כן, חיצה לי, למה יודעת שאתה בן אדם שעושה פושות. אני לוקח אותך, אבל הפעם אתה שותק. כלב, בוא אני אצא אותך לדיון. בסדר, הייתי חיים העיתון, תיזהר. ארצה, ארצה, איך הוא יושב פה? שלום בית? למה? למה שיש שלום בית? למה אתה מותר לך? למה מותר? היא תעשה מה שהיא רוצה, נכון? לא, לא? מה לא, לא? אל תשמח אותו, תענה בכנות. אל תשמח. אני רוצה להתחיל לחכן. לא, אמרו לי לא להתנהג כמו אידיוט היום. לא. אני מדליק אותך סתם, אתה מבין? מדליק אותך, כי אני יודע מי יושב מולי. אתה לא תהנה אם לא תשתתף. הוא תרודק, אני יכול לענות לו. 20 שנה. מה שמך? יהודה? אתה כמו אבא שלי, גם אתה. אבא שקוראים לו יהודה. יהודה חלודה, ככה צחקו עליי כשאתה ילד. יהודה חלודה, אה? איך קוראים לאשתו? ציפי, למה זה? מה זה, למה שחקתם? גם ההורים שלא קוראים לזה לציפים, וואו, איזו הפתעה. מצחיק. קורא, אני חושב על פאנצ'ים, כותב, מנסה, בודק. יודה וציפי! יש פה תחרות בקהל שאני לא מודע עליה. 46 שנים, ועלה שם קבוע האות. הולך ומתערדל. לא תהיה, השמדתי אותו, שמתי אותו מולי. שיחב לו. שני גברים לבטים. 46 שנים, אתה בסדר, אדוני? נותן לך מכה ברגל? למה, מה? עכשיו תשתקי? כאילו, ככה הוא היה צריך כל החיים. שיקט, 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 שיקט. למה זה עוזר? אני רואה שאני מדבר. גם את נראית לא פשוטה. יודע איזה עוד נשים לא פשוטות, יש לי אחת בבית. תרסית? ג'ינג'ית? מה זה אומר? שאלתי, מה תרסית? אז אתה תרסית ג'ינג'ית. את נראית בלונדינית, למה? את ג'ינג'ית? כן, ומה אתה? את גם בלונדינית? איך יכול להיות? זאת הבת שלך, יהודה? מי זאת איזה? את התשובות, אחי, שרק היא מבינה. אני גם ג'ינג'ית! אני גם גבר!